עוד משהו עם אלה? אוהבים אותך. קח את זה נשמה. אתה מספר 23 החלקה שלי, תיקח גם אלה. או חיים שלי, קח. לא יתבלבלו, אבל זה לא יתבאס עליי. רגע, זה אחד קבב. כל צריך להיות רשום במסודר לכם למעלה, בביס עליו. מה עוד רבה? פיתה פרגית לך מטרה חכה. יש לך עוד משהו? מה לשים? מלאך הקבב. מה יש לך? זה מלאך הקבב, כן? חומוס, סלט ו... מה אוכל פה? הפיתה פרגית מה לשים? קצת סלט, בצל, לא, אני רוצה